היי, שלום לכולם, חברות, חברים, מה שלומכם? מקווה שכל אחת ואחד הכי בטוב שרק ניתן. כמה פעמים קרה שהגעתם לסוף שבוע ואתם מתחילים לשבור את הראש מה נכין, ותכף שבועות, אז גם מה נכין לחג, ובסופו של דבר אתם מוצאים את עצמכם מכינים בדיוק את אותם מתכונים. וחלק אומרים, וואו, איזה כיף, איך אני אוהב את המנה הזאת, וחלק, נו, די, נמאס. זו בדיוק הסיבה שהעליתי את שאלת הסקר האחרונה בנושא איך הייתם רוצים לגוון. תראו, ההמלצה שלי היא להגדיל ככל שניתן את רשימת השפע. רשימת השפע זה אותם פריטים שיש לכם במקרר, במזווה, במקפיא, חומרי גלם שבעצם מהם אתם מכינים את כל המנות שאתם מכינים. כמו כל דבר, אנחנו עושים את זה בהדרגתיות. זה לא שיום אחד נכנסים לסופר וקונים את כל מה שמעולם לא ראינו ולא פגשנו, אלא כל פעם דבר אחד. מה היתרונות של זה? א', אם אתם מסתכלים על המטבח כמגרש משחקים, כלוח קנבס שאתם מביאים לשם את הצבעים ויוצרים את היצירה שלכם, אז ברגע שאתם מכניסים שחקן חדש למגרש, אז הדברים משתנים וקוראים ככה כל מיני דברים מגניבים. זה דבר אחד. דבר שני, אתם בעצם בפעולה הזאת, אתם גורמים להעשרה של המיקרוביום. מיקרוביום זו אוכלוסיית חיידקי המעיים, שאם ידעתם או לא, היא זאת שבעצם שולטת בגוף שלנו. אני אתייחס לזה בהרחבה, לא בסרטון הזה, בשבוע הבא, בלי נדר, לא, אנחנו כבר קרובים לשבועות, אחרי שבועות. נדבר קצת על המיקרוביום ואיך שאנחנו בעצם בפעולות הרגילות שלנו ביום יום מחריבים את המיקרוביום, ולמה חשוב בעצם לעשות בדיוק את ההפך ולהעשיר את האוכלוסייה הזאת. אז ברגע שאנחנו נכניס חומרי גלם חדשים, וזה אומר שיהיו לנו מזונות חדשים בתוך הגוף, אז גם חיידקים חדשים יתפתחו שמה, ואז כולם יוצאים מורווחים מהדבר הזה. אני לא יודעת, אלה שהצביעו על ירק, איזה ירק הם מתכוונים להוסיף, אבל זה לא באמת משנה. אם זה ירק של עלים, או ירק אחר שניתן לאכול אותו חי, מהמם, פשוט תוסיפו אותו לאחד הסלטים שאתם מכינים ממילא, או שתיכנסו לרשת ותחפשו סלט שמכיל את הירק הזה. אם זה ירק שורש, אפשר להחמיץ אותו, אפשר לגרור אותו בפומפייה גסה ולהכין ממנו סלט בנוסף לשורשים אחרים. אם זה ירק שמחייב בישול או אפייה, אז יאללה, לכו על זה. ואל תפחדו, פשוט אל תפחדו, תעשו את זה. צ'יה. אם תיכנסו לרשת, תמצאו עשרות מתכונים של לחם עם צ'יה, טורטיות עם צ'יה, מאפינס עם צ'יה. צ'יה זה בעצם חומצת שומן. בחומצות שומן ברגע שמחממים אותם, חומצות השומן האלה בעצם נהרסות והופכות להיות רעילות. זו הסיבה שנכון, מאוד טעים לאכול פיצוחים למיניהם ואגוזים תלויים, אבל זו ממש לא המלצה. המלצה היא לאכול את זה טבעי, ואז אין התחמצנות של חומצות השומן. אז מצ'יה ההמלצה שלי באמת היא להכין פודינגים. אני חושבת שלא מזמן העליתי בקבוצה מתכון של פודינג צ'יה. אני אבדוק ואני אחפש איזשהו פודינג שהוא קצת אחר, שמכינים אותו עוד לילה קודם עם שיבולת שועל, ואז יכולה להיות לכם ארוחת בוקר מושלמת. זה לגבי צ'יה. לגבי טופו אני הולכת להעלות לפה מתכון מגניב ממש. אני יודעת שהוא טעים למרות שלא הכנתי אותו, ואני הולכת להכין את זה בשבועות. זה אחת המנות שאני מתכוונת להכין בשבועות. טפיוקה. וואו, אני את הטפיוקה פוגשת על בסיס יומיומי, כי המעטפת של הקפסולות שאני נוטלת עשויה מטפיוקה, אבל יש גם פודינג טפיוקה שהוא טעים והוא מדהים והוא נהדר והוא כיפי, ומבשלים אותו ואז מקררים אותו ואז אפשר לאכול אותו וליהנות ממנו ממש. אני יכולה להגיד לכם שכשביקרתי במזרח גם שתיתי משקאות שמכינים טפיוקה, אבל
אני עוד לא שם בהכנה של הדברים האלה. לפי מה שראיתי בפעם האחרונה שהצצתי בסקר, לא הייתה פה כזאת התלהבות מקטניות ומקמחים של קטניות. אני יכולה להגיד לכם שאני פריקית של קטניות. האמת שהבאתי לי מהודו איזה תערובת שאני מחכה להזדמנות להכין ממנה משהו מגניב. יש שם איזה 10 סוגי קטניות בשקית. קמחים מקטניות, אם עדיין לא פגשתם, אני ממליצה בחום. קמח חומוס, קמח חדשים כתומות. אפשר להכין מזה דברים ממש ממש נהדרים, וגם קמח קינוע וקמח טפיוקה וקמח אורז. מומלץ, מומלץ, מומלץ. עכשיו, מעבר לכל מה שאמרתי בהתחלה, אני רוצה לספר לכם שאם תהיתם למה תמיד אני מעלה מתכונים טבעוניים, זה לא בגלל שאני חושבת שכולם צריכים להיות טבעונים. אני הגעתי לטבעונות, זו בחירה שהגוף שלי עשה לפני עשור, בעקבות ככה ניקוי רעלים ממושך שעשיתי, ובעקבות הטבעונות נחשפתי באמת למלא חומרי גלם שלא הכרתי קודם, ומאז המטבח שלי כל כך עשיר, ואני מכינה כל כך הרבה מאכלים שלא ידעתי שהם קיימים, לא ידעתי שאפשר להכין אותם. יכולה לספר לכם שיש פה חברה בקבוצה שכל פעם שאני מעלה ככה מתכונים עם כל מיני חומרי גלם פחות שגרתיים, היא אומרת לי, אני חייבת פעם לבוא אליך למטבח לראות שהדברים האלה קיימים באמת. כן, הם קיימים באמת. אז לא לרוץ ולקנות הכל בבת אחת, אבל עצתי והמלצתי. בכל יום חמישי או רביעי, כשאתם עושים את הקנייה השבועית הגדולה שלכם, תכניסו לעגלה משהו שלא היה שם קודם, שלא הכרתם, ותאתגרו את עצמכם. אין לי ספק שתרוויחו מזה. אז זהו, בהתאם לבקשות שעלו בשאלת הסקר, אני מיד מעלה מתכונים. שיהיה המשך יום נעים. ביי.